לגדול בידיים טובות. הופ, לגדול בידיים טובות. למעלה למעלה בין הכוכבים מרחפת החללית של שומר החלל פטטה מכוכב בטטה. לפטטה יש תפקיד אחד. המשימה שלי, לעזור לאנשים שעל כדור הארץ. דביר, אנחנו צריכים להתאמן לקריאת המגילה היום. נועה, אני אח הגדול ואני אחליט מתי אנחנו צריכים להתאמן לקריאת המגילה. טוב, אז מתי? עוד לא. ועכשיו? עוד לא. ועכשיו? עוד לא. אז אני הולכת. טוב, אז עכשיו. הרשן שלי כבר מוכן. בבית הכנסת בכלל לא ישמעו את המגילה, כי אין לי כל הזמן להריש ככה. מה פתאום? לא צריך להריש כל הזמן, אלא רק שאומרים המן. אמרת המן? המן! זה צלצול המצוקה! מישהו נמצא בצרה ואני חייב לעזור לו! מה זה הדבר המרעיש הזה? אני פורים, אני פורים, שמח ומבדח. דביר, אתה ממש מרבה בשמחה. ככה זה נועה, מי שנכנס אדם מרבים בשמחה. הלא רק פעם בשנה אבוא להתארח. כשנכנס אדר? אוי לא! כשנכנס אדר הביתה זה מאוד מסוכן. אדר זו מין חיה כזאת עם מחושים שמדגדגת ואוכלת את כל הירקות בבית. מישהו חייב לעזור לדביר ולנועה לגרש את אדר? מי יכול לעזור להם? מי? אני יכול. שומר החלל פטטה, מהכוכב פטטה. מי שרצה להשמיד את היהודים הוא המן. עכשיו תורי. מה? לא סיימתי, המנגו היה לי טעים. וגם לאמן. חבר'ה, לא להילחץ, לא להתרגש. שומר החלל פטטה, לא יפקשש. שלום שומר החלל פטטה. שלום נועה, שלום דביר. אתם יכולים להירגע, אני אציל אתכם. תציל אותנו ממה פטטה? מהדר, החיה הקטנה הזאת עם המחושים שנכנסת הביתה, מביאה את כל החברות שלה, רואה טלוויזיה, בקולי קולות, אוכלת את כל הירקות. הדבר הקטן והמריש הזה לא יפחיד אותה. הרעשן בכלל לא בשביל להפחיד אותה. טוב מאוד, כי זה לא יפחיד אותה. היא מאוד מאוד אוהבת רעש. אבל לי יש פתרון, חכו רגע. פטטה, פטטה! פטטה, למה עשית כאן כזה בלגן? מה? זה עוד מלכודת לאדר. הוא נכנס הביתה, הולך בשביל, הולך, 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 מסתובב לו הראש, ואז הוא מגיע למרכז, אוכל את כל תפוחי האדמה, אוכל, אוכל, נהיה עייף, וישן כל החורף. למי התודה? למי הברכה? לשומר החלל פטטה, ששוב הציל את המצב. פטטה, אתה לא מבין, אדר זה בכלל לא חיה. אדר זה חודש. כשהוא נכנס, אומר שנכנס חודש אדר. אדר שנכנס, אז... כשנכנס חודש אדר, חשוב להרבות בשמחה, בגלל שחוגגים את חג הפורים. נועה, אני אח הגדול, אני אסביר לו. כן. כשנכנס חודש אדר, צריכים להרבות בשמחה, בגלל שחוגגים את חג הפורים. מה זה פורים? פורים הוא חג נהדר, החג הכי שמח. איזה סיפור נהדר יש לחג הזה. איזה סיפור? פעם, בממלכה של המלך אחשוורוש, כן. חיו המון המון יהודים. ואחד מיועציו של המלך... היועץ הרשע של המלך... המן! אדר מגיע! הוא בא לדגדג אותנו! פטטה, אל תפחד! כל פעם שאומרים המן עושים רעש, כי הוא היה רשע. זה כמו לצעוק בוז. אז המן... היה רשע מרושע ורצה להרוג את כל היהודים בממלכה. איזה רשע מרושע הוא! הוא אפילו הטיל פור, שזה גורל, כדי לקבוע באיזה יום יבצע את המזימה המרושעת שלו. ובגלל שהוא הטיל פור, קוראים לחג פורים. אבל מרדכי היהודי ואסתר המלכה הצליחו לבטל את המשימה הנוראה. ובסוף היהודים הם אלו שניצחו את הרשע הזה. נועה, אני האח הגדול, אני אסביר לו. ובסוף היהודים הם אלו שהצליחו לנצח את הרשע. המן הרשע. די, אני חושב שהבנתי.
תורה נועה, אני מסבירן מצוין. ובגלל זה חשוב להרבות בשמחה. בגלל שדביר הוא מסבירן מצוין? לא, בגלל שהיהודים ניצחו את הרעים, אז חשוב להרבות בשמחה. וגם להעלים את תפוחי האדמה זה חשוב. אין סיכוי שאני אעלים את התפוחי האדמה האלה. אבל יש לי רעיון יותר טוב. תפוח אדמה, תפוח אדמה, תפוח אדמה אל המה. במשימה שלי, לעזור לאנשים אחרים על פני כדור הארץ. להתראות! שלום, המפקדת אגטה דה לה בטטה. שלום, בטטה. ומה עשית היום? רציתי להציל את נועה ודביר מהדר. החיה הקטנה הזאת עם המחושים שמקליטה טלוויזיה וקולי קולות? כן, זה גם מה שאני חשבתי. אבל אז גיליתי שהדר הוא החודש שבו חל חג הפורים. ובחג הפורים זו מצווה גדולה להיות שמחים. בכל חג צריכים להיות שמחים, לא? כן, אבל בחג פורים שמחים במיוחד כי היהודים ניצלו מהמן הרשע. ממי הרשע? מהמן הרשע! אני לא שומעת פטטה, יש כנראה שימושים בקר. תספר לי הכל כשתגיע. להתראות פטטה? להתראות המפקדת! לא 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 תחתקים! גנן ניגל גול גנן, גדל, גנן, גנן בגן. בבוק, גנן, דיגן. דגן, דיגן, גנן, גדל, דגן בגן. למעלה למעלה בין הכוכבים מרחפת החללית של שומר החלל בטטה מכוכב בטטה. לפטטה יש תפקיד אחד. משימה שלי, לעזור לאנשים שעל כדור הארץ. ולסיום נועה אחותי היקרה, בוא נכין ברבורי מנייר כדי לקשט את משלוחי המנות. אני מדגים.
אפ, אפ, אפ. ברבור. הוא קצת מקובצ'אץ'. זה ברבור בתוך הביצה לפני שהוא בוקע. אף אחד לא ישים לב. בואו נסגור את משלוחי המנות. דביר, אתה מריח משהו שרוף? נועה, אני אח גדול. בטח שאני מריח משהו שרוף. אוי, אוזני האמן, שכחתי אותם בתנור. דביר, הכל בסדר? קבלי את העוגיות המיוחדות של דביר. תתמי, תתמי, הכנתי לבד. רואים. יש לזה טעם מוזר. נגמר הסוכר, שמתי מלח. נראה אותו דבר. אבל אוזני המן צריכות להיות מתוקות. מי אמר שהן צריכות להיות מתוקות? לי זה טעים מאוד. שציצו למצוקה! מישהו נמצא בצרה, ואני חייב לעזור לו. דביר, אוזני המן צריכות להיות מתוקות. לא, אפשר גם שהן יהיו מלוכות. אוזניים? אוי ואבוי! נפלו למישהו האוזניים! ויש שם המגע שלם של אוזניים! כמה אוזניים נפלו, ואיך אנשים שאין להם אוזניים מסתדרים בלעדיהם! מי יכול לעזור לאנשים שנפלו להם האוזניים? מי? מי? אני יכול לעזור להם! שומר החלל פטטה, מהכוכב פטטה! דביר, תכין בבקשה אוזני המן חדשות. לא ולא. את יודעת מה, נועה? פתאום התחשק לי משהו מתוק. אז אני מחליט בעצמי להכין אוזני המן חדשות. עם סוכר. כבר החלטתי. חבר'ה, לא להילחץ, לא להתרגש. שומר החלל פטטה, לא יפקשש. שלום, שומר חלל פטטה. מהכוכב פטטה, לשירותכם. מה נשמע? אנחנו נשמע הכל, אבל המון אנשים לא ישמעו כלום, כי אין להם אוזניים והם לא יכולים לשמוע. בגלל זה אני באתי הנה לעזור לכם להחזיר להם את האוזניים. למרות שזאת משימה מאוד מסובכת. מה מסובך בזה בכלל? אני בתור אח גדול עושה את זה בשנייה. זאת משימה מאוד מסובכת. כי אם אני נגיד הולך ברחוב וצועק, סליחה, למי נעמדו האוזניים? אז מי שאין לו אוזניים לא יכול לשמוע אותי, כי אין לו אוזניים והוא לא יכול לשמוע. אבל פטטה, אוזני המן הן לא אוזניים אמיתיות, ועוד מעט מגיעים הנה כל הילדים. ילדים בלי אוזניים! הם בטח באים הנה בשביל לקבל את האוזניים שלהם בחזרה. אני אחזיר להם אותם. אבל פטטה, אוזני המן הן לא אוזניים אמיתיות, הן עוגיות. לא להפריע לי להתרכז. פטטה, פטטה! היי, פטטה! אוזני המן נעלמו! אוי, נועה, את לא תאמיני מה קרה לי! מה זה, אילן? התחפשת להמן? איזה תחפושת מצוינת! אוי ואבוי, פטטה, מה עשית? מה? היי, מה זה? כולם התחפשו להמן! גם אני רוצה! אין בעיה! פטטה, לא! פטטה, אני צריכה דחוף שתחזיר לכולם את האוזניים הרגילות שלהם. מה, היו להם אוזניים רגילות? בטח, פטטה, אוזני המן הנוגיות לזכר ניצחוני יהודים על המן הרשע. המן הרשע? אתם רוצים שאני אטפל בו? לא, פטטה, טיפלו בו כבר מזמן. לכבוד זה אנחנו חוגגים את חג הפורים. דביר, תסביר לו. אז רגע, רגע, מה זה בעצם אוזני המן? אוזני המן אלו עוגיות שנהוג לשים במשלוחי מנות. נועה, תני לי, אני אסביר. פטטה, אוזני המן הן עוגיות שנהוג לשים במשלוחי מנות. מה זה משלוחי מנות? נועה, תסבירי לו. זו אחת המצוות של פורים, לחלק מאכלים טובים לחברים, ויש גם מצווה מיוחדת, לחלק מתנות לאביונים. הסבר יפה, רואים שלמנת ממני. מה זה אביונים? נועה, תסבירי לו. אביונים אלה אנשים עניים, שאין להם ממתקים ואוכל כדי לחגוג את החג, ולכן זו מצווה מיוחדת לחלק להם מתנות בחג פורים. כדי שגם הם יהיו שמחים בחג? בדיוק. זה מנהג יפה מאוד. רגע, אז עכשיו אני צריך להחזיר לכל הילדים את האוזניים האמיתיות שלהם? כן. ואם אתה כבר מחזיר את האוזניים, תוכל להפוך אותן לטעימות? ותעשה אותן מתוקות, אם אפשר. אין בעיה. אוזן המן טעימה, זאת אוזן המן עם תפוחי אדמה.
אני אמלא לכם אותם בתפוחי אדמה. לא, תפוח אדמה מתאים לבורקס. באוזן המן יש פרג או שוקולד, משהו מתוק. אתם בטוחים? כן. בסדר גמור. פטטה, פטטה. להמשיך במשימה שלי, לעזור לאנשים אחרים על פני כדור הארץ. להתראות! להתראות! שלום, המפקדת אגטה דה לה בטטה. שלום בטטה, מה עשית היום? עזרתי לילדים בחג הפורים. בהתחלה חשבתי שמישהו איבד את האוזניים שלו, אבל אחר כך הבנתי שאוזני המן הן נהוגיות מיוחדות לחג הפורים. שמים אותם במשלוח מנות. משלוח מנות? כן, בחג פורים נהוג לשלוח משלוח מנות לחברים ולאביונים, כדי שלכולם יהיה שמח. יפה מאוד! וגם אני קיבלתי משלוח מנות עם אוזני אבן. אני אשמור לך קצת, ואת השאר אני אסלול בעצמי. תוכל בקרון, פטטה. ניפגש בקרוב. בסדר, תתראות! לא, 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 לא. תחתקים! נחש? נשך, נחש. נחש, נשך, נחש. לגדול בידיים טובות. למעלה למעלה בין הכוכבים מרחפת החללית של שומר החלל פטטה מכוכב בטטה. לפטטה יש תפקיד אחד. המשימה שלי לעזור לאנשים שעל כדור הארץ. פטטה
כיף להתחפש ולהיות משהו אחר. אני רוצה להתחפש לשוטר ולהיות המפקד שלך. אין סיכוי שאתה תהיה מפקד שלי, וחוץ מזה אמרת שאתה רוצה להתחפש לליצן. שיניתי, ידעתי. טוב, אז תתחפש לשוטר. אבל אני לא באמת רוצה להתחפש לשוטר. אני רוצה להתחפש למשהו מקורי, שאף אחד אף פעם לא יתחפש אליו. אבל התחפשו כבר לכל דבר. לשוטר, לליצן, לדחליל, לאחשוורוש, למחשפה. אז אני אתחפש לשוטר, לליצן, לאחשוורוש, לדחליל ולמחשפה. מה? אני בטוח שאף אחד עוד לא יתחפש לשוטר, ליצן, אחשוורוש, דחליל ומחשפה. ואיך תעשה את זה? זה? בשביל הליצן. תסגרי לי. עכשיו... עכשיו חסר לי... או! מה זה? כתר של המלך אחשוורוש כמובן, ועכשיו רק חסר לי מטאטא. בשביל המכשפה? כן. או, ככה, זה גם בשביל הדחליל. ומה עם השוטר? ווי או ווי או ווי או ווי או. צלצול המצוקה! מישהו נמצא בצרה, ואני חייב לעזור לו! למה יש שוטרת בבית של נועה ודביר? מי משתולל שם? דביר, בוא נכין לי את הבית לפני שהם מגיעים. הם מגיעים? צריך לבדוק מי בדרך. מה זה? יש שם אינדיאנים ופיראטים וכל מיני אנשים רעים בדרך לבית של נועה ודביר. לא פלא שהם הזמינו משטרה. מישהו חייב לעזור להם! מי יכול לעזור להם? מי? מי? אני, שומר החלל פטטה, והכוכב פטטה! תחפושת כזאת עוד לא הייתה אף פעם, תודי. חבר'ה, לא להתייאש, לא להתרגש. שומר החלל פטטה, לא יפקשש. שלום שומר חלל פטטה, מה שלומך? בסדר גמור. מה, אינת מכירה אותי, גברתי השוטרת? אני לא שוטרת, אני נועה שהתחפשה. נועה? שלום! מה, התחפשת בשביל להפחיד את כל הרעים שבדרך לכאן? פטטה, פטטה, אתה יודע למה אני התחפשתי? בטח! למלך, ליצן, מכשפה, דחליל. ושוטר! ווי או ווי או ווי או. את רואה? רק הראש המבולבל של פטטה יכול לחשוב על הדבר המשונה הזה. נועה, דביר, אין לנו זמן. אני יודע איך להציל אתכם מהרעים שבדרך לכאן. על מי הוא מדבר? אני ראיתי אותם מתקרבים מנה, עם המשקפת המשוכללת שלי. ויש לי פתרון! מה זה? הבאתי ערימה של תפוחי אדמה והכבאתי אותנו מתחתיה, וככה האינדיאנים וכל השודדים והמלך המרושע שלהם לא יגלו אותנו. אתם מוגנים! איזה מלך מרושע? אני ראיתי מהחללית שלי מלך מרושע, אינדיאנים וכל מיני דמויות מאוד מוזרות בדרך לכאן. בגלל זה באתי לעזור לכם. פטטה, לחברים שלנו. מה? איך שוטרת וליצן מלך דחליל מכשפה? ושוטר, ווי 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 ווי. יכולים להיות חברים של אנשים רעים כל כך? פטטה, אל תפחד. הם ילדים רגילים שפשוט התחפשו לכבוד חג פורים. התחפשו? למה כולם עושים את המנהג המוזר הזה, השוטרת נועה? פטטה, היהודים בממלכת פרס הפכו מנרדפים למנצחים. נועה, תני לי, אני אסביר לו. לזכר אותו מהפך, אנחנו מתהפכים במהפך שהופך את המהפך... ולזכר אותו מהפך, אנו הופכים את המראה שלנו ומתחפשים לדמויות אחרות בחג הפורים. פטטה, פטטה, אני אסביר לך ממש טוב. כן. לזכר אותו מהפך, אנחנו הופכים את המראה שלנו ומתחפשים לדמויות אחרות בחג פורים. אז אפשר בבקשה להעלים את ערימת תפוחי האדמה? להעלים תפוחי אדמה? אסור! אבל אפשר להעביר אותם למטבח! פטטה, פטטה! מה זה הם רעים?
כולם טובים, ניר, מה אתה עושה על הספה? התחפושת הזאת לא טובה, אבל יש לי רעיון אחר, חכו רגע. הם רעים, כי כולם טובים. נועה, מה את אומרת? וואו, איזה תחפושת מדהימה. התחפשתי לניצן מטאטה מכוכב בטאטה. אני בטוח שאף אחד לא התחפש לזה, וזו תחפושת לגמרי מקורית. בטאטה. בטאטה. מה? אולי תתחפש גם אתה? להתחפש? למה אני יכול להתחפש? למה שאתה רוצה, זה פורים. אז אני רוצה להתחפש ל... אגטה דה לה בטאטה, המפקדת שלי. או, בטאטה, אתה שומר חלל הכי טוב שלי. מה, באמת? כן, באמת. בוא ותרקוד איתי את ריקוד תפוחי האדמה. בשמחה, המפקדת. תצטרף לנו לתהלוכת תחפושות? אני לא בטאטה, אני המפקדת אגטה דה לה בטאטה. קדימה, נתחיל בתהלוכה. קדימה! מפקדת אגטה דה לה בטאטה. שלום בטאטה, מה עשית היום? היום היה יום מרגש במיוחד. חשבתי ששודדי ים וכל מיני אנשים רעים בדרך לבית של נועה ודביר, שנראו בכלל כמו שוטרת, וליצן שוטר מלך דחליל מכשפה. אבל התברר שאלה ילדים שהתחפשו. בשביל מה הילדים התחפשו? בחג פורים מתחפשים לזכר המהפך של היהודים בממלכת פרס, שהפכו מנרדפים למנצחים. ביום הזה אפשר להתחפש ולהיות מי שרוצים. וואו, יפור משפחה בידה, אולי תחקור אותו גם כוכב בטאטה. היון מצוין, אני התחפשתי לך, הייתי המפקדת, הייתי אגטה דה לה בטאטה. היום לך באמת היא המפקד בטאטה. להתראות המפקדת. לא, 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 לא. מרבוק ליפקה, מרבוק ליפקה. זה קשה. מרבוק בלי מחפק. מרבוק בלי פלק. מרבוק בלי פלק. מרבוק בלי פלק. ליצן קטן נחמד, ליצן רוקד עם